ואחרי תלאות איומים של ימים ולילות קשים, הגעתי הנה לתחנת הרכבת הזאת. ואני מרגישה שאני לבד. אני חושבת שלא נראה לי שיש עוד הרבה רגעים בחיים שלי שבהם הרגשתי בפעם הראשונה בתודעה העמוקה שרק אפשר שאני בעצם עכשיו לבד. ואני תלושה, אני לא שייכת לאף אחד, לאף אחד. הייתי כל כך לבד. דודי היקר יצחק, מאחר וממשפחתנו חזרתי לבד, והייתי רוצה בכל זאת מהמשפחה למצוא את מישהו כדי שאוכל להשתייך למישהו. אני הלגה, ביתו של אחיך יהודה. אני בת 13, אתה יכול לתאר לעצמך את חיי מלאי הכאב. דודי היקר, אם תקבל את מכתבי, אני מבקשת שתיקח אותי אליך.